בהתחלה ש תודה או אדם בא לעשות עבודה, בייחוד כשהוא שומע את המושג הערה, הרבה פעמים המניע זה אני רוצה להשיג הערה, אני רוצה להשיג חופש, אני רוצה להשיג שחרור, לא משנה איך הוא, איזה חלום הוא מדמיין, הוא מצייר לעצמו או מישהו אחר צייר לו, ואז הוא בעצם לווה את זה והוא מנסה להשיג את זה. רק כל הדרך זה בדיוק הפוך, זה אומר לא השגה, זה הכיוון של ויתור. ככל שיש יותר הערה, כשיש יותר ויתור. מבטרים על הרעיונות, מבטרים על האמונות, מבטרים על כל הרצונות שמוציאים החוט ומוצאים. וככל שיש יותר ויתור, כשאתה מתעורר למי שאתה, אתה בכלל מגלה שלא היה לא השגה ולא ויתור, זה שניהם היו חלום, דמיונים, בכלל לא היו אמיתיים, מי שאתה מעבר לזה. אתה לא יכול להשיג את עצמך, וגם גם כשיהיה ויתור, זה לא אתה. זה שמדמיין שהוא מבטר, זה שחולם בכלל. אז זה נואנס שיש להיות ער אליו, רק הדרך פנימה היא להפסיק להיצמד למחשבות ולהיות בתגובה אליהם, כי זה מושך החוצה. זה מושך את התודעה להזדהות כאילו היא גוף פיזי, כאילו היא חפץ. ברגע שהיא נראית שהיא כאילו היא גוף או חפץ, המחשבות נראות ממשיות, אמיתיות. זאת הסיבה, כן? כי ברגע שהמחשבה מזוהה כגוף, זה אומר היא זהה לגוף, הגוף נראה אמיתי, זה אומר המחשבה אמיתי. אז נתחיל לקרוא כל פעם קצת עם אביבקה, וככה הדברים יתחברו.